אתמול היית בפגישה, מתקשר אליי, איפה אתה? אמרתי לו במשרד, שואל אותי אם אני נשאר, אמרתי לו, למה אתה שואל? אומר לי, אני עולה עוד מעט לצפת, אני רוצה לבוא לשבת איתך. הגיע למשרד, לא שאלתי אותו איפה היה באיזה פגישה, הוא אמר לי בתל אביב, הייתי בטוח, הוא רוצה להגיד לי שעוד יש משהו בעסק. הגיע בסביבות שעה 5, ישבנו עד 8:30, כמעט 8:45, ואני לא תופס את עצמי, אני חוזר כל היום מלפנות בוקר על כמה שעות שהיינו ביחד, לא דיברנו אולי דקה אחד על העסקים, כל על המצוות, על דברים, ובעיקר כמו שהוא תיאגון יבוציא מסיר פה שבוער לו שצריכים להקים בעוד מקום, ואני לא יכול לא מבקעת הזמן, אלא מפעת הכבוד של לוחי רב מוישה, שהוא אמר לי אתמול על נושא שאף אחד לא ידע, על דבר גדול ועם ישראל שזכה שיהיה. הוא אומר לי אפרים, את הסוד הזה אני אקח עם מתאחר לו. זה היה אתמול בסביבות 8:00. אני לא יודע שאני עומד פה, איפה שאני אתחיל. למד ווב שנים, שאני איתו אח הקטן ליד האח הגדול, כשהייתי ילד, ההורים היו או בחוץ לארץ, או בבנייה במסירסטיישן במקומות אחרים, הבית שלי היה אצל מוישה, לא רק שלי, של כל האחים. אצל מויש, אצל חנה. עוד בדרך לצפת, אתה מתקשר אליי על עוד מצווה. ישבתי היום בדרך, נסענו מצפת לפה, להכין, ניחנתי, כתבתי. אני לא יכול להסתכל. אני לא יכול, מוישה, כי אצלך אי אפשר לקרוא מן הכתוב. כולך התעלב, כולך התעלב וסיימת עם הלב. לא היית חולה, היית במצב רוח הכי טוב שיכול להיות בעולם, במצב של העסק הכי טוב מכל השנים שהיו. זכית, אין הרבה שזכו, הזכירו פה את גדולי ישראל, כמה שהיית קרוב לרב בזכר צדיק לברוכה. ואני יכול להעיד את זה, ושמציא רוחי הגול לא אומר את זה, גם יודע את זה, היינו בקודש פנימו, להבדל בי חיים לחיים, אצל הרב שליטר, אצל הרב, הרב עובדיה, שבזכותך זכינו כל המשפחה להתקרב ולהיות כילדים אצל הרב בבית. בואי רב רבו ישראל, עומדים פה חברים וידידים, אני מדבר מהלב. אני אגיד דברים אולי לא ישמע, אחי, אחי אימאי, ואני אומר את זה אחי, לך אחי מוישה עם א', הייתי איתך להבדיל מהגדוי לייסול בהרבה אישי ממשלה, בשרי ממשלה, בחברי כנסת, ויש לך חבר נאמן הרב רבריה, חבר כמו אח, כמה פעמים היינו ביחד כל השנים, פעם אחד לא שמעתי שביקשת משהו בשבילך. בחיים לא שמעתי שמוישה צריך משהו בשבילו. כי לא היא למען כלל ישראל. וכשאמרו פה מקודם, אני לא יודע כמה שיהודים, שבאמת הוא תלמיד וחוסיד של אדמר מצאן זייך צדיק לברוכה, שלא עשה הבדל בין ספרדים לאשכנזים, בין ליטאים לחסידים. כמה בתי ספר, כמה ישיבות שבזכותך קמו, כמה בנות לסמינרים נכנסו בזכותך,
כמה אני אדבר, כולם מדברים מהלבבות הנשברים, מהיתומות, היתומים שיזעקו, מוישה, איפה אתה? אבל דבר אחד, חנה, אני אגיד את זה, הייתי בבית אצלכם הרבה, אני חושב שמכולם, אחרי שמוישה היה בבית, הכי הרבה שעות היה לי איתו במשרד אצלכם בבית. כמה הייתי לימינו, כמו שאומרים, זה לא פתגם, ליד כל בן אדם הגדול יש אישו גדולו, את המעשה חסד שלוך, ובאיזה חם, באיזה חסד, וכמה עמדת לצידו. ערב פסח הזה, מוישה לא היה פה, נסע לחוץ לארץ, הוא מתקשר אליי לפני הנסיעה, הוא ידאג בשר להרבה אנשים, פרוים נשאר לי עוד כמה קילו בשר שאני יכול לחלק, בוא תיקח את זה. אמרתי, מוישה, אני עכשיו בערד, אז בוא תיקח, מוישה, בכבוד זה בעצמו, ינוג ידרה מוישה, שכב את הבשר והלך וחילק את זה. לא היה הבדל בינו לבין בן אדם גדול לבן אדם קטן. הלכת לצפת מוישה, ונסעת לצפת, כמו שבא לחסד לאברום כותב, שהאוויר של צפת זה מה שרואים מצפת. הרב זכר צדיק לברוכה גם אמר שהגיע לצפת, אז הוא החליט, הוא גר בארץ, מה שרואים בצפת לא רואים בכל מקום. זה לא מובן כל הנושא הזה של צפת, ואיך אהבת את זה, ואת ירושלים לא עזבת ולצפת באת. אבל נסעת כמו מוישה, אתה קרוי על שם מוישה, מוישה רבייני. גם הקודש ברוך הוא אמר לו, עליי על הר ותסתכל על כל הארץ. הקודש ברוך הוא אמר לך, סע לצפת ותסתכל מהגובה. כמה מאות משפחות, ברוך יגוד לרבן ציין, אתה יודע אבל לא יודע הכל. כמה משפחות שלא היו להם פרנסה באף מקום ולא יכולים לקבל פרנסה ולא מגיעים לעבודה, זה עולה לך כסף. כמה צדוקס יש של עובדים שכן. והכל אתה אומר לעשות את זה בדרך כובד ובדרך הכי שיפה. אבל יש פה דבר אחד עוד גדול, מוי רב רב אויסא. חסיד הוא נקרא שאויסא חסד עם חברוסי. מוישה, היית ייחודי. היית ייחודי. שאף אחד לא יכול לעשות. מחפלים על הרדבס שהגיע שנתו ללכת, ואני חושב שגם נזכרתי הרגע מהסיפור הזה שהוא גם נפטר בצפת. הגיעו לו לחלום שהגיע שנתו ללכת. אז הוא אמר, איך אני יכול ללכת? אני אוחז באמצע לכתוב את הפירוש שלי, את הרדבס. אז אמרו לו מהשמיים, יהיה מי שימשיך את זה. הוא אמר, יש כל כך הרבה אלמנות ויתומים שאני מפרנס אותם בצנעה ובכבוד. אמרו לו מהשמיים, ימצאו, ייקח זמן, ימצאו מי שיפרנס אותם. אם יהיה דבר יחיד ומיוחד שיש לך ואין לאף אחד, יש לך זכות להישאר. הוא חשב, חיפש מצא, שלא עבר ליל שישי אחד, שלא הכין את הכל לשבת. שלא הכין שבת, חיפשו, איך שהוא הכין את השבת, לא היה עוד אחד. קיבל עוד שנים לחיות. מוישה, השבת אצלך, השבת מלכסה, אייכת שטיבל, השבת להתייחד עם הקודש ברוכי. מי שראה שכל השבוע עובד קשה, ובשבת נותן את כל נפשו ונשמתו לשבת, שהרגישו את השבת, זה היה מוישה אחר לגמרי. את השבת, את הייחודיות הזאת. אבל יש עוד דבר אחד גדול. החסד, את המשפחה שלך, את הילדים שלך, את אלו שפה ואלו שיגיעו. כל אחד החזקת כבן יחיד. מסרת את הנפש שלך בשבילהם. נתת להם הכל. ושאני הייתי רואה את זה, מי שרואה מן הצד חשב שהוא נותן לילדים ולא נותן לאחרים. בצד השני, מה שאתה נתת לאחרים, יכול לך לחשוב שאתה עושה חסד לאחרים ואת המשפחה אתה מזניח. לקחת את זה ולעשות את זה כל כך בחוכמה, כל כך בשכל, ולתת בכזה כבוד ובכזה מסירות נפש, מוישה סינישתו. מוישה אין. מוישה, אני רוצה להגיד עוד מילה אחת. לא קל, לא קל לאח כמוני. אני לא אח קל, לא הייתי קל, אבל 36 שנה היינו ביחד. זה מראה על הגדלות שלך. על האחדות של המשפחה הלכת בדרך שאבא ואמא זיכרונם לברוכה רצו. לא קל למצוא בעם ישראל שבט קושי, 12 אחים שיחיו בכזה אחדות. וכמה ויתרת וכמה נתת רק שנהיה באחדות, רק שנהיה ביחד.
הייתי איתך 36 שנים ביחד, היינו ביחד, מוישה. והיה זמנים לא קלים שאני עשיתי לך לפעמים רק מסני איפש ודברים. אבל מה עשית כל הזמן? כשאני פעם ירקתי, הסברת לי שזה גיש מברוכה. לא נתת לי להרגיש אף פעם את זה. הרמב״ם אומר בסוף פרק נגועם, דבר מדהים שם בסוף פרק נגועם, הלושנור, שמרים שחשבה לטובה, ומוישה רבייני סלח לה, עם כל זה הנה הם שם. מוישה הוא חיית הגדול, כי הרמב״ם אומר שם את כל הסדר, שידעו שזה לא מקרה, למה יש קודם כל בבית, ואחרי זה על בבגדים, ואחרי זה על הבן אדם, כי זה סדר, אם לא עושים צ'י, ואם לא עושים צ'י, וזה מגיע לבן אדם. אתה דאגת שלא יגיע, ידעת לפעמים שזורקים לך אבנים, שמדברים עליך לשנורא, דאגת שזה לא יפגע בבית, מחלת ישר, התקשרת להוא להיות כחבר, כאח, ולתת לו את ההרגשה, אף פעם שהוא לא פגעו בך. היית בזה גודל, כמו שאח שלי אמר, שלא, שהרב גמליאל אמר, שאמרו על הדברי חיים, על תוי רבוידי ותפילה, מוישה, סיניש צ'יפשטיין, ניסטור הסדר כהשם, מעומר נשכן טאנס, עוד חנה, יחמיס לזוג צווי ואת הצידיר, אין יחמיס רנדו, מסגרי צינס, נשנו ויה שווגרן, ויה ממה, אם זה השתנת בה מוישה, דה קובט, דה אייזי אישק שיירה, הוא אויסר את צוין בעלו, מתעזה קובד דוסיניש ציפה שטיין, ססייפר מיסר ציל לרנן, מומר גלרן תסך, הנה חוף מת לרנן, אז אוהבי דרב מיילך עוד גזוג דורטן, שלא הולכים חזרה בדרך שהלכו בלוויה, לא הולכים בדרך, צריכים ללמוד מהדרך, לקחת את הדרך וללמוד ולעשות פה סייפר, ללמוד. מוירה ברבו ישראל, אני לא יודע כמה, מה אני צריך לעשות, להודות לקדוש ברוך הוא שהיה לי כזה אח איתי, שהיה לי למוירי דרך. אבל כמה שהייתי יותר קרוב אליך, בטח פגעתי בך הרבה, אז אני מבקש סליחה בשם, בשמי, בשם כל העובדים, שכל פעם דאגת, שכל פעם רצית, כל הזמן שאלת אותי ודחפת אותי, אמרתי לך שבוע מוישה, מוישה סילוין צפניש, מזה איתניש, איכנס לשמוע שזה קשה לי, פרוין איזה איסט זנגית במחפה דהי בשטר. אומרים דוי ניסול, אני כבר מסיים, אבל אני נזכר עכשיו. יודעים אצל הגרי רבה, יש אוהלם גדול, נכנסים, מהר 1, 2, 3. הייתי לפני מוישה, עם מוישה לפני זמן, לא, קצר יוצא הגרי רבה, בבית חלקיה, לפני שנתיים. היה בפנים 13 דקות, והרבה ביקש לו, אמר לו לעשות, והיה קשיים לעשות בערד. היה מאוד קשה. מאוד קשה מכל הבחינות, והוא עמד לי לצידי ולידי ועשה. זכה עוד מוישה לפני חודשיים ימים להיכנס לגרי רבה ולהגיד לרבה, רבה, עשינו את מה שביקשת, ולראות את הישר כוח שהרבה נתן למוישה. מוישה, לא נשכח, נמשיך בדרכיך, נבקש סליחה בשם כל העובדים, אם לא התנהגו כמו שצריך, אבל אני יודע שאני לא צריך לבקש, כי אף פעם לא הקפדת. סלחת. אני מבקש מחילה אותם בשם כל המשפחה, שקדוש ברוך הוא ייתן הרבה חיזוק לאישה החשובה, לילדים החשובים, אחד אחד, ילדים היהלומים החשובים, שיקיים בילה מובס לנצח, חיבוך השם ודימו איבו לציין גויאל, ותהיה למייליץ יוישר לכל המשפחה, לכל כלל ישראל, בפרט ובכלל, צריכים כל כך הרבה אישי, בבונה חיים, מזוינה, בכל המצב שרואים, שתלך לשוור שלך, חשוב גם, שכל כך אהב אותך, היית חתן אהוב אצל השוור שלך, שעם לובלין מה שעשית, עם לובלין, מי זוכר כמה, איזה דרך ארץ, איזה כובד היית לשוור, היית הבן אהוב אצל כולם, אצל מי שראה אותך, מוישה, לא היית צריך לדבר את הדרושס היפות שלך, רק עמדת שם, הנוכחות שלך נתן את השמחה, ואני אסיים בזה, הייתי בצפת ואני שומע איך שאומר אבא שהילד שלו בשבת, השבת האחרונה או לפני שני שבועות, האבא אומר לבן, ישו וסיבונים עכשיו צריכים ללכת. אומר הבן לאבא, תתי, אחרי השיעור של פירקו ושל רב מוישה, אחרי זה אני רוצה ללכת. לילד, לכל אחד, לכל אחד הבנת את השפה שלו. זה היה ניבו לציין גואל.
ושנגיע לגאולה שלמה, ומים ומים יהיו מים.